ערב טוב וברוכים הבאים לערב קומפוזיציה 2026. הערב הוא ערב מיוחד, ערב השיא שלנו, ערב שבו אנחנו מופיעים עם שירים שכתבנו והלחנו. למעשה, זה ערב הפרידה שלנו, במגמת המוזיקה, מגמה שמלווה אותנו מכיתה ז' ועד היום, ומהווה את הבית השני שלנו. אבל לפני הכל, אני רוצה להזמין את מנהלת קריית החינוך גינסבורג, גברת אתי אבודי קזולה, ואת מנהלת חטיבה העליונה, גברת אושרת מיארה, לברך אותנו. היא תכף תגיע. טוב, אז ערב טוב לכולם. מנהלת חטיבה העליונה ושותפה שלי אושרת מיארה חזות, הורים יקרים, תלמידים ותלמידות אהובים ואהובות, וצוות המורים היקר. יש ערבים שאפשר לתאר במילים, ויש ערבים שמרגישים כמו נעימה. מלאים בזיכרונות, ברגש, בצלילים שנשארים בלב הרבה אחרי שהתו האחרון מסתיים. זהו ערב כזה. הערב אנו מציינים סיום של דרך. לא רק סיום של מגמת המוזיקה, אלא סיום של 6 שנים של מסע. 6 שנים של חזרות, של התרגשות לפני הופעות, של טעויות ותיקונים, של גילוי עצמי, של חברות, של התמדה ושל יצירה. תלמידים ותלמידות יקרים ויקרות, במשך השנים הפכתם מקבוצת ילדים שמחזיקים כלי נגינה לאומנים צעירים עם קול אישי. למדתם לעבוד יחד, לפרגן זה לזה, להתמודד עם לחץ, להתמיד גם כשקשה ולהאמין בעצמכם. אלו ערכים שילוו אתכם הרבה מעבר לעולם המוזיקה. ולכם ההורים היקרים, תודה על האמון, על הליווי, על ההסעות, על המתנות בסוף ההופעות, על העידוד ברגעי העייפות, על הגאווה השקטה מהצד. מאחורי כל תלמיד ותלמידה שעומדים כאן הערב, יש בית שתמך, הקשיב והאמין. ולצוות המורים המופלא של המגמה, קובי שפי ואופירה פינקוביץ', כמובן שיש גם את אמיר ונמרוד, אבל אנחנו בסוף בי"ב, אבל באמת תודה. תודה על המקצועיות, על הסבלנות, על הלב שהשקעתם בכל תלמיד ותלמידה. תודה שלא לימדתם אותם רק מוזיקה, אלא גם דרך. דרך של מצוינות לצד אנושיות, של משמעת לצד יצירתיות, של דרישה גבוהה לצד אמונה אמיתית בכל אחד ואחת. הערב הזה הוא לא סוף של מוזיקה בחייכם. הוא רק סוף של פרק אחד ותחילתה של יצירה חדשה. קחו איתכם הלאה את היכולת להקשיב, להרגיש, ליצור, לשתף פעולה ולהביא את הקול הייחודי שלכם לעולם. אני רוצה לומר תודה רבה למגמת תקשורת שבמשך יומיים מגיעים לפה ומצלמים, ובאמת זה לא מובן מאליו. תודה לדוד קשטן המורה ולתלמידות המקסימות שמגיעות. ועכשיו אושרת אני מזמינה את אושרת, אפשר לתת לה, וגם את אופירה. יש לי, אופירה. הפרוז'קטור הזה גמר אותי, אתמול זה לא היה ככה חזק. נכון. נכון? והיום אנחנו עולות עם טלפון, אתם תסלחו לנו הפעם. רגע, בדיוק, תסלחו, כי היינו ספונטניות, אז תזרמו איתנו. נכון. י"ב, אם אתם מוכנים לבוא לפה בבקשה? בואו תשבו בבקשה, כן. זה האחרון, נכון? כן. כן. שבו. איפה אופירה? אופירה כבר על הקלידים. גם אופירה לא יודעת למה לצפות, אז אם יהיו קצת פלטות, תגידי את זה. אנחנו בערב אינטימי, אנחנו מרגישות שזה ערב אינטימי ואנחנו יכולות לעשות את זה, לא היינו עושות את זה בזה, בסדר? אולי כן, אל תגידי, אל תתחייבי. יאללה, אופירה, גו. אין לנו קלידים. מה זה בכוונה? הנה, מהפחד? נדב קופץ. רגע, את מצלמת? אוי, לא, אני עם הקליפס, אוי ובוי, לא. תורידי את הקליפס. רגע, אני מורידה לה את הקליפס. שנייה. רגע. אל תתלהבו, אנחנו לא שרות. אני או את? רגע. אפשר להתחיל? כן. אני? כן. טוב. תתחילי, אתי. והפעם שכבה י"ב חוגגת, שכבה מיוחדת, מצחיקה ומאפנטת, מלאה בטוב, בכישרון ובאנשים מדהימים, כאלה שפוגשים רק פעם בחיים. אגם תמיד מתנדבת, איירי חופשייה, איתי אדיר, והגר כובש את כולם בלי בעיה, יונתן השקט, יאלי המדויקת,
יובל בז בכושר, ויובל שין הרגישה והמחבקת. מאיה חדה, שיר תמיד מצליחה, נדב מציל עולם, ונועה א' עם חיוך ושמחה. נועה שין מזמרת, נועה תף לא מוותרת, ראם מוכשר ושי בחיוכה זוהרת. גוטמן תמיד משקיעה, ועידו בלעדיו אין שום הצעה. אז תנו להם להם הרבה כבוד ואהבה, כי את שכבת י"ב הזאת אנחנו נזכור באהבה רבה. י"א אם חכו שנה הבאה. ואתם קצת, זה יותר... איפה הם? אז עכשיו הגיע הזמן להתחיל, ונפתח בשיר ראשון של יונתן שמיר, שנקרא הכל חולף. על התופים נדב בן נון, על הבאס ראם סלע, על הגיטרות יונתן שמיר ועידו איתך, והזמר היחיד שלנו זה יונתן שמיר. האחד והיחיד. אם זה כבר יקרה, אז אני רוצה לחיות את זה עד הקצה, אבל לא, זה לא קל, לא שווה מה שהלב שלי רוצה. עכשיו ללכת ולברוח, לשים את המחשבות בצד, לצאת וקצת לשכוח, אבל לא, זה לא קל, לא שווה מה שהלב שלי רוצה. וגם אם קשה, אסור לוותר, בסוף הכל חולף, בסוף הכל עובר. דרך חדשה, נשים בצד את התקופה האחרונה, נתחיל לקום מההתחלה. אני לא מצליח להבדיל בין הרע לטוב, אני לא נותן ללב שלי אולי פה לאהוב, כי עכשיו זה לא קל, לא שווה מה שהלב שלי רוצה. את זה הולך להשתנות, הכל הולך להתגלות, האמת אצל האור, ואז אולי תחזור. וגם אם קשה, אסור לוותר, בסוף הכל חולף, בסוף הכל עובר. דרך חדשה, נשים בצד את התקופה האחרונה, נתחיל לקום מההתחלה. וגם אם קשה, אסור לוותר, בסוף הכל חולף, בסוף הכל עובר. אצל הדרך חדשה, נשים בצד את התקופה האחרונה, מההתחלה. איזה אלוף שמיר! השיר הבא, של נועה אזבלוס, נקרא בתנאים שלי. השיר נכתב מתוך תחושת ניתוק, מאבק פנימי וחיפוש אחר מקום להרגיש בו שייכת, בניסיון של נועה לא לאבד את עצמה. על התופים איתי לוי, על הבאס אגר אדרי, פסנתר איירי היודה, גיטרות ראם סלע ועידו איתך, וזמרת אני.
יש הרבה מילים, כולם משתנים, כל המכשולים נעמדים בתור לאכזב אותי, שהם רוצים שאהיה פחות אני. הלבד הזה ממכר אותי, ממשיכה לחיות דרך הראי, כל אחד מושיט יד אל השני, ואני מנסה להיות פחות אני. כל מה שהם רואים זאת אהבה, הפכתי להיות שבורה, יש בי הכל אבל אין בי עוד מקום לאכזבה, מנסה לראות את כל הטוב בך, נשארתי ריקה, רוצה עוד מקום שהלב שלי ירגיש שהוא שייך, מחכה לרגע שכבר לא נמצא אותך בין כולם. המילים חותרות בין המחשבות, מנסה לישון בין הכישלונות, הייאוש גובר דוחף את החלום, ואני לא יודעת מי ומה אני. כל מה שאני רואה שם במראה, רק ההשתקפות שבורה, יש בי הכל אבל אין בי עוד מקום לאכזבה, מנסה לראות את כל הטוב בך, נשארתי ריקה, רוצה עוד מקום שהלב שלי ירגיש שהוא שייך, מחכה לרגע שכבר לא אמצא אותך בין כולם. נשארתי באותה שנייה מחפשת את התשובה, הרעש שגובר על הכאב משקר אותי, שובר את הלב, יש בי הכל אבל אין בי עוד מקום לאכזבה, מנסה לראות את כל הטוב בך, נשארתי ריקה, רוצה עוד מקום שהלב שלי ירגיש שהוא שייך, מחכה לרגע שכבר לא אמצא אותך בין כולם. שוב אני, היי. השיר הבא הוא של יובל שלו, שנקרא עוד יום. על התופים איתי לוי, על הבאס מאיה קדרי, על הפסנתר אייריה יהודה, על הגיטרה נדב בן נון, על העוד עידו איתך, והזמרת יובל שלו. בהצלחה יובל.
וואו, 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 פשוט מטורפת. רגע. שיר כזה? יובל שלו? שיר כזה? רגע, שנייה, אני אעזור להם לפרוס את השטיח, כי יש פה מלכה. איפה הפרחים? בואי לפה רגע, בואי לפה. יפה, מוזיקה טובה, לא? מוזיקה טובה? שנייה. לך אחורה, בבקשה. יובל שלו, תצאי איתי לנשף? חיים שלי. יובל שלו אני אוהב, יובל שלו אני אוהב, יובל שלו. טוב, בואו. נועה, איפה הם? וואו, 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 מהממים, מה קורה פה בשכבת י"ב? איזה מרגש, מה זה, איזה זוג. זוג, חלומות, וואו, יונים. משהו מטורף. השיר הבא הוא של הגברת יעלי לוי בוקין, והוא נקרא לא מזהה אותך. אוקיי, רגע. אני אגיד? על התופים! איתי לוי! על הבאס, עידו איתך. על הפסנתר, העירייה יהודה. על הגיטרות, נדב בן נון ויונתן שמיר. והזמרת, כמובן אני. שובר לי את הלב ונותן לי להתמודד עם הכל לבד. אם רק היית דואג אז היית שואל, נותן לי חיבוק, לא מוותר כשהכל קרס לי בידיים. לא יכולה יותר, תפסיק להתקשר, אתה היית הכל בשבילי, כבר לא מזהה אותך. אז היית מתקן, לא נותן שום סיבה להישאר, לא מבזבז את הזמן שלי. אם רק היית חושב, לא היית חוזר ונותן לי שוב להיקשר, ואז עוזב אותי פעמיים. לא יכולה יותר, תפסיק להתקשר, אתה היית הכל בשבילי, כבר לא מזהה אותך. התשובה מנסה להכחיש אותי בה, להרגיש ממך אהבה, אבל אתה הלכת, לאן אתה ברחת? לא יכולה יותר, תפסיק להתקשר, אתה היית הכל בשבילי, כבר לא מזהה אותך. מהממת שלי. את השיר הבא כתב יובל בן זכרי והוא נקרא חוטים. על התופים, יובל בן זכרי, מפתיע. על הבאס, ראם סלע. על הפסנתר, נועה תמיר. על הגיטרות, יונתן שמיר ועידו איתך. והזמרת נועה תמיר. בהצלחה. על הפסנתר נדב בן נון. אני לא חושבת שאתם מוכנים לזה. יאללה.
שתים חוטים בוהקים כמו כוכבים על תלמיד ג'חנו לישראל הם באים ואני בסוכה ממתין לגשם של מתוקים אך פתאום הם נופלים חוטים לא מזוהים חוטים בשמיים דומים לנסראללה למה הם נפלו לסוכה נכנסו כמו חיזבאללה הם עפים ברוח מתערבבים באוויר סירחון לא נורמלי מצב לא סביר תסתכל על החוטים הם עושים לי פרצופים דיברו על חגיגה הם עושים בלגנים המצב שלי מצחיק חג שנראה כמו שיגעון הסוכה שלי מלאה עם סל תפוחים ורימון חוטים בשמיים דומים לנסראללה למה הם נפלו לסוכה נכנסו כמו חיזבאללה הם עפים ברוח מתערבבים באוויר סירחון לא נורמלי מצב לא סביר עכשיו נתחיל חגיגה גם אם הם לא מתוקים הם מצחיקים כמו בדיחה חוטים בסוכה שלי עכשיו הם משפחה יונתן שמיר נדב בן-נון חוטים בשמיים דומים לנסראללה למה הם נפלו לסוכה נכנסו כמו חיזבאללה הם עפים ברוח מתערבבים באוויר סירחון לא נורמלי מצב לא סביר איזה שיר מקורי, יובל. מה זה? וואו. השיר הבא הוא השיר של נועה תמיר, שנקרא מילים שזרקת אתמול. על התופים, יובל בן זכרי. על הבאס, אגר אדרי. על הפסנתר, נדב בן-נון. על הגיטרה, יונתן שמיר. ועל העוד, עידו איתך. וכמובן הזמרת שלנו, נועה תמיר. בהצלחה מהממת. הולכת לאיבוד, לא מוצאת אותך חיוך קטן ואני שאלך קול נשבר, מתחיל לבלבל לי אותך רגעים חולפים, עוברים דרכך נמאס לי להבין, נמאס להתרגל בכל מקום קטן, בכל מקום כואב ואם אפשר עכשיו, ואם אפשר יותר לגעת בלבך מבלי להתקרב אם אפשר עוד לשאול מילים שזרקת אתמול ולא יצא לי להגיד לך
רוצה לדבר, המילים נתקעות לי יותר. חבק אותי חזק שזה לא ייגמר. תן לי להקל איך זה מסתדר שאתה איתה אבל ממני לא משתחרר. נמאס לי להבין, נמאס להתרגל, בכל מקום קטן, בכל מקום כואב. ואם אפשר עכשיו, ואם אפשר יותר, לגעת בלבך מבלי להתקרב. אם אפשר עוד לשאול מילים שזרקת אתמול ולא יצא לי להגיד לך כמה קשה בלעדיך. אם אפשר עוד לשאול עיניים שאומרות לי הכל, כל מחשבה חוזרת אליך, לא משחררת לרגע. ושוב כל צעד מרגיש כמו סיפור. השקט אומר יותר ממילים, משהו פה שבור. וואו וואו, מטורפת. השיר הבא הוא של נועם גוטמן ונקרא לתמיד. על התופים איתי לוי, על הבאס ראם סלע, על הקלידים נדב בן נון, על הגיטרה יונתן שמיר והזמרת ברור נועם גוטמן. בהצלחה מהממת. המחשבות עליך לא עוזבות, עם עיניך חומות שמסתכלות לתוכי. אני רואה אותך כבר פחות, ואתה תמיד מופיע בחלומות. ועברה עוד שנה ועוד הרבה השתנה, מבינה שזה מחזיק, אולי זה לא מספיק, אבל עדיין חושבת, עדיין מפחדת לאבד. אני זוכרת את הפעם הראשונה שראית אותי וזה הרגיש אמיתי. מסתכלת בעיניך ונמסה, ומאז אני תמיד שלך. ועברה עוד שנה ועוד הרבה השתנה, מבינה שאתה שלי, אוהבת לתמיד, אבל עדיין חושבת, עדיין מפחדת לאבד.
אגר אדרי, והוא נקרא מחשמל. על התופים, מאיה קדרי. על הבאס, ראם סלע. על הגיטרות, יונתן שמיר ונדב בן נון. על הקלידים, אייריה יודה. והזמרת שלנו כמובן, אגר אדרי. בהצלחה, אגר! נו, נהנים עד עכשיו. כל פעם שאני איתך אתה גורם לי להתמוטט על הרצפה מסתחררת עם עצמי לא מרגישה דבר אני אתפרק ולא אכפת לי כבר אין כבר דאגה קח אותי איתך אם אין אותי אז מה כבר דאגה, תקוע בהזיה, אני באשדיה לא שילמתי את החשמל יש לי חודש לסגור ואז לחזור אל הספסל הכל נראה כבר מעורפל עם כוסית אחת ביד אני אגמור איתך ודי קח אותי איתך אם אין אותי אז מה אין כבר דאגה תקוע באשליה אני בהזיה מה הסיכוי לחיות אם אין עוד חוויות ואף אחד לא ישאל איפה אתה אין יותר שליטה קח אותי איתך אם אין אותי אז מה אין כבר דאגה תקוע בהזיה אני באשליה האמת, יש פה חשמל מטורפת. השיר הבא הוא של מאיה קדרי ונקרא מרחוק. השיר נכתב על החטופים שנרצחו בשבי, הילדים שלא חזרו הביתה וקולם כבר לא יישמע. על התופים מאיה קדרי, על הבאס אגר אדרי, על הפסנתר אייריה יהודה, גיטרות נדב בן נון ועידו איתך, והעוד קובי שפי, האחד והיחיד. כן, תנו לו כפיים. והזמרת נועה שטרית. בהצלחה. אין עליך קובי המלך. שוב מנסה לקרוא
לא מוצאת מילים לדבר איתך, מחפשת כל נקודה שלו, אבל היא נמצאת איתך. ומה איתך ילד שלי, מה קורה שם בלבך, מתגעגעת כמו הנצח השורף בנשמה, אני רוצה אותך קרוב אליי עכשיו. הפחד הזה משתק אותי, חושבת עליך כל היום. האם אתה פוחד שם מתחת לאדמה? האם אתה כבר לא כאן? ומה איתך ילד שלי, מה קורה שם בלבך, מתגעגעת כמו הנצח השורף בנשמה, אני רוצה אותך קרוב אליי עכשיו. ועכשיו כשאתה חזרת לדבר ולצחוק, כל מה שארצה זה לחזור לעבר, שלא תהיה רחוק. מרגשים, מרגשים ממש. השיר הבא של נועה שטרית נקרא חורף בלעדיך. השיר מדבר על להתעלות בעבר ועל הקושי לראות מישהו שאהבת ממשיך הלאה והופך לזיכרון. על הטובים, מאיה קדרי. על הבאס, עידו איתך. על הפסנתר, איירי היודה. על הגיטרה, נדב בן נון. והזמרת שלנו, נועה שטרית. המון בהצלחה. בכל פינה זיכרון ששרת מזמנים אחרים, מימים בלי שקרים. עונה נגמרה והמשכת, שוב רוקדת בגשם לבד. חורף קר, עלים נושרים על הקרקע, ונשארת תקווה, אולי אני עוד איתך. איך כל לילה התרגלתי לפחד, מאחורי דלת סגורה נשמעו רק דמעות. מכל הדרכים שיכולתי לקחת, נשארתי לבד.
ואת כבר שלא. באותה הדרך בין השבילים הצרים, בכל פינה זיכרון ששרת מזמנים אחרים, מימים בלי שקרים. מהממת. את השיר הבא כתבה שי בניון, והוא נקרא שברון לב. על התופים, נדב בן נון! איתי לוי. אוקיי, על הבאס, הגר אדרי. על הפסנתר, העירייה יהודה. על הגיטרות, נדב בן נון וראם סלע. והזמרת שלנו, שי בניון! וקולות כמובן נועה שטרית. בהצלחה מהממות. אני אהבתי אותך, קשה לי להגיד זאת, כי כל שנייה נזכרת בכל הטוב שהיה. למה זה נגמר? איך ממשיכים מכאן? אני לא רוצה יותר להתגעגע. הלב כואב ולא רגוע עד שיחזור אליך, עד שישוב בזרועותיך. לילה בלי שנה, עוצמת עיניים ורואה אותך, מחכה להודעה ובוכה כי יודעת שזה נגמר. מה יהיה מחר? נשארתי לגמרי לבד. אני לא רוצה יותר להתגעגע. הלב כואב ולא רגוע עד שיחזור אליך, עד שישוב בזרועותיך. רציתי שזה יעבוד, אני רק צריכה שהכאב יעבור. לא רוצה להתגעגע אליך כל יום, תמיד באותו מקום. אני לא רוצה יותר להתגעגע. הלב כואב ולא רגוע עד שיחזור אליך, עד שישוב בזרועותיך. איזה מהממת שי, איזה קסם את! קסם, קסם. פשוט קסם. השיר הבא הוא של ראם סלע, והוא נקרא היה לי טוב. השיר מדבר על התקופות האלה בחיים שאתה כל כך נהנה בהם, שאתה יודע שאתה תתגעגע אליהם. ואז כשהן מסתיימות, אתה רק רוצה לחזור בחזרה למה שהיה. במקרה של ראם, החברים שהולכים ובאים. סיום התיכון ועוד רגע כולם בצבא. כלום בחיים כבר לא יהיה אותו הדבר. ראם יודע שהתגעגע לזמן הזה.
אתה כל כך צודק, ראם. נכון? כך צודק. אני צודק. על המיקרופון שלי התופים פועל גם? נדב בן נון, על הקלידים איירי היודה, והזמר שלנו ראם סלע. מלא בהצלחה! זה בא בגלים, עולות לי דמעות, חיים ממשיכים ואני לא כאן לראות. עצמתי עיניים, לשכוח להיום, זיכרון נשאר גם כשאני במקום. רגע עצור, שום דבר לא יחזור לאחור. חבל שכך. היה לי טוב לפני שנגמר, היה לי טוב לפני שנגמר. לכל דבר היה לי נעים, היה גם פחות, אבל זה מה שנשאר. היה לי טוב לפני שנגמר, היה לי טוב לפני שנגמר. היה לי טוב שנגמר, היה לי טוב שנגמר, היה לי טוב לפני שנגמר, היה לי טוב לפני שנגמר, היה לי טוב לפני שנגמר. וואו, איזה אליפות, ראה, וואו, וואו, וואו. השיר הבא כתבה אגם גבאי, והוא נקרא בלי מסכות. על התופים נדב בן נון, על הבאס מאיה קדרי, על הפסנתר איירי היודה, גיטרות יונתן שמיר וראם סלע, והזמרת שלנו אגם גבאי. מלא בהצלחה מהממת. לדקה עוד אחשוב שזה לא יכאב לי בלב, זה שורט אותי מבפנים והזמן לא עוצר. חנוכה כבר יותר מדי ואולי זה
לחשוב על זה, כי זה שוב מציף. שואלים אותי מי אני, זה לא משנה, לא רוצה את זה, שום דבר לי לא עושה. תחכה עוד שנייה אחת, זה אולי ישתחרר. עוד דקה של אושר שמסתירה את החושך, מסתכלים עליי, זה יותר מדי, אין מקום אחר, ואין לי בעוד לצרוח, ואין לאיפה לברוח, אין לי מה לחשוש, עוד מעט יחלוף וזה ייגמר. משהו שנשבר מזמן אי אפשר לתקן, לא יודעת לאן לזוז ולמי לכוון, והקרע גדל לאט והכל כבר נחשף. אין לי כוח לומר כבר שוב, אין בי אמונה. שואלים אותי מי אני, זה לא משנה, לא רוצה את זה, שום דבר לי לא עושה. תחכה עוד שנייה אחת, זה אולי ישתחרר. עוד דקה של אושר שמסתירה את החושך, מסתכלים עליי, זה יותר מדי, אין מקום אחר, ואין לי בעוד לצרוח, ואין לאיפה לברוח, אין לי מה לחשוש, עוד מעט יחלוף וזה ייגמר. לא רוצה להישבר, זה קרה ועבר. מה שנגמר מזמן לא יבוא חזרה, ואין עוד מקום לזה, אולי תעזוב. לא יודעת לאן לפנות ולמה לצפות. עוד דקה של אושר שמסתירה את החושך, מסתכלים עליי, זה יותר מדי, אין מקום אחר, ואין לי בעוד לצרוח, ואין לאיפה לברוח, אין לי מה לחשוש, עוד מעט יחלוף וזה ייגמר. וואו, אימא'לה, גם מהממת! על הדבר הזה. וואו. השיר הבא של שיר מצליח נקרא "אתה הולך למילואים". השיר מספר על גבר שהולך למילואים ואשתו מחכה לו בבית. הוא חוזר מהמלחמה עם טראומה והתקפים, ולאחר שהולך שוב לקרב, הוא לא שב. על התופים, מאיה קדרי. על הבאס, הגר אדרי. על הפסנתר, איירי היודה. על הגיטרה, נדב בן נון. ועל שירה, ברור ששיר מצליח. מלא בהצלחה, מהממת! תודה, תודה. אתה לוקח אחריות על המוות של כולם. זה שאתה מפקד לא אומר שאתה אחראי. אתה חושב על כולם לפני שאתה חושב על עצמך. זה מפחיד כי אולי הבא בתור יהיה אתה. מקשיבה לסיפורים שלך
על מוות וקרבות, על פצועים והרוגים ועל כל המלחמות. אתה חולם שוב בלילה, מתעורר מאוד סיוט, ההתקפים מתחזקים ואתה מרביץ כבר לקירות. אתה הולך למילואים, אני נשארת מאחור, מה לענות לילדים ששואלים אם אבא יחזור. אתה תמיד חוזר הביתה, אבל משהו השתנה, אתה אליי כבר לא תחזור בחזרה. אתה חוזר אליי הביתה אחרי עוד חבר שמת, אתה מסתכל לי בעיניים, לא יכול כבר לדבר. אני רואה אותך עומד שם עם מבט מלא דמעות, אתה מתפרק ושוב אומר שככה אי אפשר לחיות. כל רעש קטן מחזיר אותו לעזה בשנייה, הוא נשכב על הרצפה וצועק בלי הפסקה, מנסה להתקרב אליו שירגע ולא יכפה. הדבר היחידי שרץ בראש שלו שבגללו גיא נהרג. אתה הולך למילואים, אני נשארתי מאחור, כבר לא עונה לילדים ששואלים אם אבא יחזור. אתה תמיד חוזר הביתה, אבל משהו השתנה, אתה אליי כבר לא תחזור בחזרה. ופתאום אני שומעת נקישה חזקה על הדלת, לא זה לא נכון, לא אני בחלום, זה לא יכול להיות. החייל עומד בדלת, הוא מחזיק את החוגר, ואני פתאום מתעוררת מהסיוט המטלטל. הייתה לי הרגשה שמשהו רע עומד לקרות, סוגרת את הבית, נועלת הדלתות, שלא תהיה דפיקה בדלת, לא אדע מה לעשות. האהוב שלי הלך ולא יחזור, האהוב שלי הלך, הוא לא יחזור. שיר, איזה מרגשת את. השיר הבא של היירי היודה נקרא 7 דקות מאוגוסט עד כביש 4102. השיר נכתב על תקופות ורגעים שעברה בשנה האחרונה וסיכמה בשיר. על התופים, איתי לוי. על הבאס, היירי היודה. על הגיטרה, נדב בן נון. וגם ראם סלע ועידו... אוקיי. ועל השירה שי שטר והיירי היודה. של נובמבר, שרוולים ארוכים, את הידיים נחזיק
בתוך הכיסים. דיסטורשן ופס קוצר בנשימה, ובחדר נשתכר מדמעות ואהבה. קצת קשה לתפקד שהכל מטושטש, עיניים עייפות אדומות כמו דם. ננער בחדר ולא נשאר בשקט, תדברי לאט ונתנשק עד הבוקר. זה כמעט מרגיש כמו לחיות בחלום שזוכרים כמו בסרט. זה מרגיש כמו לילות קרים באוויר שקמים מזיעים בבוקר. הלב בוכה, שפיות נאבדת, דמעה אחת והלילה יורד. שוב כואב לך בחושך, שתרצי תתקרבי אליי עוד שנייה שניים, שתרצי תחזרי אליי תישארי בידיי. זה כמו בילדות שחוזרים מבית ספר, יש דרך אחת וקל להיאבק, פנייה שגויה טעות במסלול. הסקרנות היא מה שהרגה את החתול. כל לילה נהיה קריר והחום יורד, לדיסטורשן ופס ניצח שהלב בוכה. השעה קצרה נחזיק אותה חזק, שם חול קורא הזמן רץ ולא נשארה דקה. זה כמעט מרגיש כמו לחיות בחלום שזוכרים כמו בסרט. זה מרגיש כמו לילות קרים באוויר שקמים מזיעים בבוקר. הלב בוכה, שפיות נאבדת, דמעה אחת והלילה יורד. שוב כואב לך בחושך, שתרצי תתקרבי אליי עוד שנייה שניים, שתרצי תחזרי אליי תישארי בידיי. זה אותם הנסיעות ואותם הלילות שהלכנו יד ביד מכיוון. השירים הגבוהים, האורות מתחלפים, כל רגע הרגיש כל כך אמיתי, בהירות שהלב בו
זה פשוט שיר מטורף. פשוט שיר מטורף. השיר הבא של איתי לוי נקרא שבר באוזן. על התופים, איתי לוי כמובן, על הבאס ראם סלע, על הפסנתר נועה תמיר, גיטרות נדב בן נון ועידו איתך, זמר איתי לוי ושי אשטר. וואו! בהצלחה. בהצלחה. תואר בכיוון גיטרה? אל תספור. קובי, יפתח את שי. קובי יפתח... איי, איי, איי. יש? 1, 2, 3, 4. כותב עכשיו על סיפור חורק כל שבוע בבית חולים, וזה לא במקרה. לספטמבר ירדה לי האורה בעקבות צפצוף שבא מזמבורה. לקחו אותי בערב לאחר עיבוד השמיעה והגיעו להחלטה שיש לי בעיה. באסף הרופא ליד מחלקת יולדות נמצאים בתוך חדר 4 צוללות. מסתכל לבפנים ורואה אנשים ולהם צינורות מהתקרה מחוברים. חודש לפני המקרה הקשה ever רציתי לקום כמו גבר, לקפוץ מהרצפה מתרגיל מסכן שגרם לי להרגיש עם יד של זקן. באסף הרופא ליד מחלקת יולדות נמצאים בתוך חדר 4 צוללות. מסתכל לבפנים ורואה אנשים ולהם צינורות מהתקרה מחוברים. מנסה לכתוב עכשיו עם גבס מנופח וכל השירות בקרבי הלך ישר לפח. לא שומע כלום, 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 לא שומע. וואו וואו וואו, נראה לי אחרי השיר הזה לא שומעים כלום באמת. השיר הבא של נדב בן נון ונקרא מבט לתוך השול. על התופים איתי לוי, על הבאס ראם סלע, על הפסנתר אייריה יהודה וגיטרות נדב בן נון ועידו איתך. בהצלחה. טוב, אפשר להגיד בוקר טוב. מה, גמי, נסדר גיינים לפני ההופעה? אחי, עזוב את החרטה, יאללה, נו בוא נגן. מה אתם רוצים לנגן? תקשיב, יש מצב שאתה נותן לי משהו כזה בערך? איך? משהו כזה?
חיים, סבבה? כן, זה נשמע לי בסדר. זה לא בדיוק מה שהתכוונתי, אבל זה גם בסדר. עובד? סבבה. גם עובד. חברים, למה יש על נדב בן נון? המלך של המגמה שלנו, המלך! רגע לפני השיר האחרון, רצינו לומר כמה מילות תודה לכמה אנשים שבלעדיהם לא יכלנו להיות כאן היום. תודה למנהלת קריית החינוך גינסבורג, הגברת אתי אבודי קזולה, שתומכת במגמת מוזיקה בכל דרך אפשרית, מאפשרת לנו להגשים כל חלום בדרך המוזיקלית שלנו. תודה למנהלת חטיבה עליונה, אושרת חזות מיארה, שסובלת אותנו באהבה. תודה לצוות החינוכי, רכזים, מחנכים ויועצות שמלווים אותנו בכל יום בהרבה פרגון, חום ותמיכה. תודה לצוות המזכירות ואבות הבית על העבודה היעילה והמקצועית שבלעדיה לא יכלנו להתנהל כמו שצריך. תודה לצוות ההגברה בניהולו של יניב אגמי שעושה עבודה מעולה. תודה למגמת תקשורת שדואגת לתעד אותנו בכל האירועים במקצוענות ובסובלנות ברשות דוד. ותודה למשפחות שלנו שתומכות, מפרגנות ומעודדות אותנו בכל רגע. תודה מיוחדת למורים שלנו, אופירה פינקוביץ' וקובי שפי, על כל מה שאתם עושים למעננו בהמון אהבה, סבלנות ועידוד ברגעים הקשים וברגעים הטובים. אוהבים אתכם ומעריכים אתכם המון המון המון. וכעת, לשיר האחרון. אנחנו מזמינות גם את את אופירה פינקוביץ' וקובי שפי. בואו, קובי ואופירה. בסוף, אחרי הקטע הזה אנחנו נעלה, בסדר? לא, היא אומרת עכשיו. תזמינו אותנו בסוף, לא, תזמינו אותנו בסוף, לא נעצור את הרצף הנפלא שיש פה, אוקיי? אין להם סבלנות. חבל. אנחנו נעלה אחר כך. אז אחר כך. יאללה, שיר אחרון. יאללה. לנצח. וכעת לשיר האחרון, באמת אחרון. את השיר כתב עידו איתך, והוא נקרא הכל מכתוב. על התופים, איתי לוי. על הבאס, נדב בן נון. על הפסנתר, אייריה יהודה. על הגיטרות, עידו איתך ויונתן שמיר. והזמר שלנו, עידו איתך! סופר לנו? זיכרון צרוב נחקק פרצוף אהוב שבקרוב ישוב אומרים הכל מכתוב אי אפשר לשתוק כתמים שאין למחוק גם אם תיסע רחוק ותצלול עמוק אז תפסיק לצעוק לתוך כרית קראת לה את אור התוף עם כללות בערבית וגם הסנר הפך מזמן גמור בגלל מקל ביד אדם עם לב שבור מתי תורי לשזור זר קוצים צחור ודקירתם תמתק ותהיה מזור מתי תורי לסגור פתח חור שחור ויכלה הרע
באפיך כערה. אז תפסיק לצעוק לתוך כרית, קראת לה את אור הטוב עם קללות בערבית, וגם הסנר הפך מזמן גמור בגלל מקל ביד אדם עם לב שבור. לצעוק לתוך כרית, קראת לה את אור הטוב עם קללות בערבית, וגם הסנר הפך מזמן גמור בגלל מקל ביד אדם עם לב שבור. נו עידו, תספר לנו מתי אתה פותח קיסריה. וכעת אני רוצה להזמין אלינו לבמה את אופירה פינקוביץ' וקובי שפי. כן. קובי, איפה אופירה? אני לא מבין. אופירה? אופירה פה? איפה אופירה פה? איפה אופירה? קובי ואופירה יקרים, קודם כל, תאמת שעכשיו ספונטני, כאילו אין לי ברכה, אין לי כלום. זה מה שבא מהלב, ואנחנו רוצים קודם כל כאילו לומר לכם באמת תודה. התודה הזאת באמת היא מילה כל כך קטנה, אבל יש בה אין ספור משמעויות. אתם כאילו המשמעות בשבילנו לבוא לבית ספר, אם לא הדבר הזה באמת. יש פה חלק מהאנשים שלדעתי אפילו היו נושרים או משהו, זה דבר שהוא פשוט כל כך משמעותי בשבילנו, ונוצר מצב. יאללה, בכבוד, דבר, אחי. תודה רבה על כל רגע שאתם בבית ספר, שאתם משקיעים עבורנו, שאתם בשבילנו תמיד, שלכל עצה ולכל דבר ולכל צחוקים. אצלנו בהרכבים זה רבע הרכב מנגנים, 3/4 הרכב צוחקים עם קובי על כל נושא שקיים. אוי ואבוי, לא שמעתם את זה. ועדיין יוצא טוב. עדיין יוצא טוב, כמו שאתם רואים. תודה רבה לאופירה היקרה, שכל פעם, כל רגע, נותנת לנו עצות, איך להיות רומנטי יותר, ואיך להיות... לא משנה. בקיצור, תודה רבה, באמת, אנחנו מלאי הערכה עבורכם. תודה רבה על הכל. וזהו. טוב, אני רוצה להגיד קודם כל תודה רבה. איפה דוד קשטן? דוד ותקשורת שמתעדים אותנו כבר יומיים רצוף. תודה רבה. אני מת עליך, אני אוהב אותך. ויניב אגמי, אין כמוך, אני חולה עליך. אתה מוציא, באמת, אתה מוציא את החבר'ה, הם עשו עבודה נהדרת, אתה מוציא אותם עוד יותר גדולים. וזה פשוט, ממש, להוריד את הכובע. אנחנו עובדים כמה? 15 שנה כבר? 14? 17? וואו, 17. מדהים. אז תודה רבה. ואני רוצה להגיד תודה אתי ואושרת. אתם לא יודעים, אבל אתי הצילה לנו את המגמה, כי אני הייתי עם רגל וחצי בחוץ. לא מצחיק. אתי. זה לא, אני אומר לכם משהו באמת, זאת אומרת, שתדעו, זאת אומרת, לפני שאתי הגיעה, אני רוצה להגיד. זה ערב שלי, מותר לי. אתי, כן. נכון, בדיוק.
טוב, אני לא אבאס אותך. אוקיי. מה אני אעשה? היא יותר חזקה ממני, נו מה? וחבר'ה, אתם אחלה, נהניתי מכם, הייתם נהדרים. ויש כאן עוד איש יקר שכל הזמן עוזר לנו, ארי להב, שכל פעם שאני צריך אותו הוא מביא את העגלה והוא סוחב לנו את הציוד, וארי, אני אוהב אותך, תודה רבה. ארי. והמגמה הזאת בלי אופירה היא לא מגמה. נכון. אופירה. ואתם עכשיו מוזמנים להרים כיסאות, להחזיר ציוד, ותודה רבה לכולם. תודה רבה, אורן. המשך ערב נעים, כמו שאומרים. בעיר של שמש. יום בעיר שמש